התורה צריכה חיזוק. השם אויז לעם הייתה. אויז. זה כוח. זה עוצמה. תפילה צריך חיזוק. דורים הורים דיברומו של אוילום. ברומו של עולם. ובני אדם מזלזלים ממה זה תפילה, אומר השם. מה זאת אומרת, זה חיזוק. אולי דבר אחד צריך חיזוק. האדם. האדם היה מחוזק. היה לומד טוב, מתפלל טוב, חייסים תיירים, כמו שאני אומר. אבל תיאר צריך חיזוק. התרוץ מבארי, ודאי שתיאר. שם אויז לעם הייתה. מה שצריך חיזוק הכוונה בעינינו. תאירי מצד עצמה היא חזקה מאוד. אבל שלנו יהיה את ההערכה להעריך את זה. להיקר את זה. להכיר בכוח התורה, בכוח התפילה, בכוח המעשית. צריך להוכיח זה בעינינו. זה הכוונה. אם תאיר היה את החיזוק בעינינו, היינו יודעים איך להעריך את זה, אז היינו רודפים את זה אחרי זה ככל הבהר. יש שתי בחינות. האחד, מה שנוגע לעצם האדם, לעצם היהודי, לעצם המהות, השני, מה שנוגע לחיים, לעולם. מור אומר את ברכות, תכף לתלמיד חכם ברכה. כל המארח תלמיד חכם בביתו, אז מיד יש ברכה. באמת זה הגמרא מביאה שתי רעיות. אחד מיעקב אבינו, ניחשתי ואברכני השם בגללך, כך אמר לבן. השני מיוסף הצדיק, ויבורך השם את בית המצרי בגלל יוסף. נשאלת השאלה, איפה כתוב תלמיד חכם? כתוב בגללך. יעקב אבינו היה, תיתן אמת ליעקב, הדושי שלו, תוסו שמיו, יעקב אבינו. הרבות האלה במרכבה. יוסף הצדיק! יוסף צדיקאיה, בקדושה, בטהרה, שבר את כל מטעות הזוהמה במצרים, עם המסירות נפש שלו על קדושה. הם כתבו תלמיד חכם. מה תגידו שתלמיד חכם זה מושג כללי? אבל כתבו תלמיד חכם. התירוץ הוא, כך מבארים, לא כתוב בגלל מעלה מסוימת, מיוחדת. בגללך, בגללך, המציאות שלך. לא כתוב שום מעלה, שהוא קדוש, שהוא טהור, שהוא תחכם, שום דבר. בגללך, מה המציאות האמיתית של האדם היהודי? זה התלמיד חכם שלו. ויברך השם את בית המדינה, בגלל יוסף. לא כתוב שום מעלה. אלא הוא, בגלל יוסף, מה המהות האמיתית של יוסף? אתה מתחוך עכשיו. לכן הגמרא אומרת בכתובות, אומרת הגמרא, טל אורות טליך, מי שיש בו טל תירה, לחייהו. כך הגמרא אומר, מי שיש בו טל תירה, לחייהו. אומרת הגמרא. מה לומד פסוק? מה זאת אומרת שמי שיש בו טל תורה הוא זוכה לתחיית המתים? ומי שלא, לא. ועד כדי כך, שמוע אומרת, אז מה יהיה מהמרצים? אלה שאין להם תורה. אז מצאו להם איזה עצה שיהיה להם את הקשר עם תורה.
משיא ביטול לתלמיד חכם, מטיל מלאי לכיסו של תלמיד חכם, עושה איתו פרנסה שיהיה לו, או זה, אז יש לו קשר עם התורה, ואז גם הוא יחיה. מה זה נקרא תחיית המתים? זה המציאות של הנפש האמיתית. נשאר חי. מה זה טל אורות טליך? כל מי שיש בו טל תורה. נגמר מיצו בתויר אוהב. אם כתוב אורות, זה הולך על התאר הגדול שלו. טל אורות טליך. טל תיר לך. לכן, ומה אומרת פנחס בן יויר, שעל זה בנוי הברייתא הזאת, כל המסילת ישרים? תאירו מביאו! ידי זהירוס, ריזוס, נקיוס, הכל, כל המעלות. ואין הכוונה שאחרי שהגיעת לזהירות, אז הוא גמל, כל הצריכים כבר תורה כאן. את הולכים הלאה, רואים בסולם. כמו שאחד עולה מדרגה למדרגה, גמר את המדרגה הזאת, הולך שם כל הצריך את המדרגה היא. לא! זה מלווה את כל המדרגות. עד הסוף. עד המעלה הכי גדולה. הוכרח להיות תורה מביאה על ידי. אומר התנא, ולא מארץ חסיד. בשביל זה צריכים משנה. משנה, אז יש עוד זה גמרא, ראשונים, אחרונים, אפילו מה אנחנו לא יודעים. וזה תירו שלמה. ודאי שהארץ לא חסיד, מה יש לו עם חסידות? ומה שהתנא מתכוון חסיד זה לא דווקא זה שמתפלל נוסח ספרד. ויעץ מחוקונת, או שהוא הולך, שם גרטל, אבנית, והולך למקווה. זה עוד לא, ודאי צריכים את הכל. אבל אתה מגיע חסיד, במעלה של חסידות, כמו שהם סיב שישור מדבר, במעלה הגענה, החוסיד. הגאון מבין על זה חצק לברוך, אמרו לו שקוראים אותו הגאון החוסיד. החוסיד? אולי אח שלי מקיים משנת חסידים. אני רק שולחן ערוך. הגויים שהקודש קדושי. אז מה אתה אומר, התנא אומר, לא אמר ארץ חסיד, ודאי שהוא לא חסיד, ואיזה שייכות יש להם חסיד. התירוץ אומרים, לא מדברים פה על הארץ שהוא לגמרי לא יודע מכלום. מדברים כל מרגה ששם רם הארץ, חסר לו במדרגה הזאת של תורה, חסר לו כנגד זה לחסידות במעלה. כי כל המעלות, מאיפה המקור שלהם, מאיפה החיות שלהם, הכל תאירו מביאו, מדי זהירות.